ישראל היקר, אני רוצה לברך אותך לרגל הבחירה בך להדליק משואה ביום העצמאות בשמם של עשרות אלפי המתנדבים הנפלאים של ארגון ידידים. ארגון ידידים עושה עבודה מדהימה. אתם פותרים לאנשים בעיות קשות וכולם יודעים שכל קריאה לידידים נענית ומיד. גם עכשיו בזמן המאבק בקורונה התגייסתם לסייע לקשישים בחלוקת תרופות, סלי מזון וכל בעיה שהאזרחים נתקלים בה. אני רוצה להודות לכם מעומק הלב, יישר כוח, חג עצמאות שמח.